הייתי פעם באיזה בית כנסת, שהבית כנסת הזה מאוד, זאת אומרת, הוא בית כנסת חרדי, מאוד מושפע מסאטמר. ושם מדי פעם מבקשים מני לדבר, אז אני ככה מדבר איתם כל מיני עניינים, וזה יצא בדיוק לפני יום העצמאות, אז דיברתי איתם על העניין הזה של יום העצמאות. וסיפרתי להם כזה סיפור, סיפור גם אמיתי, סיפור בתוך סיפור, סיפור אמיתי. פעם נסעתי באוטו, אתם יודעים שאנחנו תקופה ארוכה, איזה 8 שנים, 9 שנים, משהו כזה, לא זוכר בדיוק כמה, אנחנו גרנו ביישוב חרדי, בתל ציון, זה ליד כוכב יעקב. אז היינו חלק מהקהילה של הציבור חרדי, ואני מאוד מעריך אותה, מאוד אוהב אותה, ממש אחים שלי לכל דבר, מאוד מאוד, יש לי הערכה מאוד גדולה לחרדים וגם לחסידי סאטמר. זה חשוב להבין את זה כהקדמה, כדי שלא ברגע ששומעים שם סאטמר, יש מיד שם כל מיני אסוציאציות, מחשבות, זה שם הם כאלה וכאלה. פשוט תדעו לכם, יש הרבה הרבה שקרים, הרבה כלי תקשורת שמהנדסים את הדעה שלנו, שאנחנו נסנע את האחים שלנו וגורמים לנו להיות בקונפליקט איתם ועוד ועוד. פשוט דעו לכם, זה גם מי שאף פעם לא רואה כלי תקשורת, הוא מושפע מכלי תקשורת. מסיתים נגדם ומדברים נגדם, וכולם בטח מכירים את הסיפורים שהם שם הולכים להתנשק שם עם הערפאת, שפעם זה באמת היה ככה, והלכו שם לאחמנג'אד שם באיראן, וכל מיני שם סיפורים, מראים את התמונות איך הם הולכים דגילה עכשיו שם, פשוט סתם מבחינה אינפורמטיבית תדעו שזה שקרים גמורים, הכל שקרים. יש בסאטמר בערך 60 משפחות שהם כאלה. יש קבוצה קטנה שחסידי סאטמר נידו אותם. ולא רק נידו, אלא שם הכל הרגשות מאוד חזקים, מאוד בוערים, אז הם זרקו אותם מהקהילה הפיזית, וכשהם באים לבית כנסת לא נותנים להם להיכנס, מרביצים להם שם. הרבי מסאטמר הוציא פסק חרם נגדם, ועוד ועוד ועוד, כל מיני. כן. וחסידי סאטמר עצמם, הרבה אנשי חסד ואהבה, ובטח אתם לא יודע, אבל דעו לכם, מי שלא יודע, אז בבתי חולים בארץ יש כל מיני כאלה אנשים שמגיעים לבית חולים ואין לו איפה לחיות, אין לו איפה לישון, איפה לאכול, כשנגיד מי שמגיע לשבת, איפה הוא יכול לסדר, לא נותנים שם מקום זה. אז חסידי סאטמר נותנים שם אוכל בחינם ולא מוכנים לקחת תשלום בסוף במוצאי שבת. ונותנים אפשרות לישון שם, ועוד ועוד, כל מיני מעשי חסד בשפע. זאת אנשים, זו חסידות שנייה בגודלה בעולם. כן, יש להם בערך 100,000 חסידים. אז 60 משפחות מהם בסדר, אז יש שם משוגעים. אבל כל החסידות בכלל לא כזאת, בכלל. זאת אנשים טובים, אנשי חסד, ואמת, אוהבי ארץ ישראל, והם נגד מדינה, אבל הם אוהבי ארץ, ועוד ועוד. בקיצור, אנשים טובים. אבל אני לא מסכים איתם באידיאולוגיה, ביחס למדינת ישראל. ועוד כל מיני יש שם, יש לי דיונים איתם, וכל מיני ויכוחים. היה לי שכן שהוא ככה
מאוד מאוד נהנה לדבר איתי בזה, כאילו מתוך אולי מזוכיזם שלו, אבל הוא כן רצה להחזיר אותי בתשובה, אז נתן לי לקרוא את כל הכתבים של רבי יואל, רבי יואל טטלבאום, ועוד ועוד, והוא בעצמו גם היה אדם קדוש והכל, בסדר, בקיצור. אז מדי פעם יש לי ככה איתם, היו לי איתם ויכוחים. אז יום אחד נסעתי באוטו, מתל ציון, ששם היו כמה משפחות, כמה אנשים של חסידים כאלה, והם עצרו טרמפ, נתתי להם טרמפ, שאלו אותי לאן אתה נוסע, אמרתי להם שם איזשהו מקום, אמרו, וואו, איזה השגחה, איזה השגחה, וואו, בדיוק, אנחנו איחרנו למקום הזה, ואם לא היה, אם לא היה טרמפ, אז גם אם היה אוטובוס, גם לא היה, לא היינו מצליחים, ועוד שמחה גדולה, ונוסעים, נוסעים, נוסעים, נוסעים. ואז תוך כדי שנוסעים, אני אמרתי להם, אבל באמת זה השגחה, ואיזה טוב השם, נכון, השגחה. אמרתי, אבל גם לי מגיע שתגידו לי תודה. אז אמרו, על מה? אמרתי, על זה שנתתי לכם טרמפ. אמרו, אבל זה לא אתה. זה מעת השם התברך. אמרתי, נכון. זה מעט השם, אבל אני זכיתי להיות שליח, אז גם לשליח צריך להגיד תודה. אומרים לא. תודה אפשר להגיד למישהו שהיה יכול לא לעצור. מה זאת אומרת? עובדה, כאילו השם רצה שתעצור לנו ואז עצרת. אז אמרתי, מעניין אם השם רוצה שאני אוציא אתכם עכשיו באמצע הרמלה שם, כאילו, לא רמלה, שם. אז אמרו, הנה חינמי, הנה חינמי. אז באמת התחלנו קצת לדבר, אז אמרו, לא, תשמע, זה... לפני שעצרת, הייתה לך בחירה חופשית. אבל אחרי שעצרת, ואנחנו נכנסנו, אז כבר לא הייתה. אז אם היינו רואים אותך לפני שאתה, היינו אומרים לך תודה, כן? ועכשיו שזה, בקיסו שם, פלפול כזה של... פלפול שלם. וסיפרתי את הסיפור הזה בדרשה, שביקשו ממני להגיד את זה בבית כנסת שמאוד מושפע מסתנא. אז סיפרתי להם את זה, ואמרתי להם, אתם ודאי מבינים למה אני מדבר איתכם על זה לקראת יום העצמאות. מה הקשר, מה שעכשיו אמרתי לכם, ליום העצמאות. אז אמרו, אולי תפרט, כאילו, מה הכוונה? אז אמרתי שאם יבוא יום אחד, זאת אומרת, כאשר יקרה, כאשר יום אחד יבוא משיח, צדקנו בעזרת השם יתברך, יבוא. וכולם יכירו בו, כולם ידעו שזה משיח וללא כל ספק, הוא ייראה בדיוק כמו שאתם חושבים שהוא ייראה, שלא יהיה, כן, ספק, אם יש לו גרביים של בלץ ויש לו אולי פודיק של גור, אז אולי לא יקבלו אותה, אבל הוא יהיה לבוש ככה שכולם יקבלו, כולם יבינו, יכירו. בול, משיח, אין ספק. אז הוא גם יהיה משיח של סאטמר, נכון? כן, ברור. מה אתם חושבים? האם משיח כזה, שהוא כאילו שליח של רבי מסאטמר, האם הוא יארוז בית חולים עדס אין קרם?
יבוא ויהרוס בית חולים. למה שיהרוס בית חולים? כי ציונים בנו אותו. או הדסר הצפים, אולי בלינסון, אולי עוד בתי חולים אחרים, אולי גם רמזורים, ישבור. מסתם לא, נכון? מסתם הוא ישתמש בכל הדברים שציונים בנו. אז אם הוא ישתמש במה שהם בנו, אז הם תרמו, זאת אומרת, זה דבר חיובי וטוב, אז אם ככה, האם המשיח של סאטמר יגיד לציונים שבנו רמזורים וכל מיני שם מערכת הביוב וגיחון וחברת חשמל וכל זה, האם הוא יגיד להם תודה על מה שהם עשו? או שהוא יהיה כמו חבר'ה אלי בטרמפ, יגידו, זה לא אתה עשית, זה לא אתה עצרת, זה הקדוש ברוך הוא שלח אותך. מגיע לציונים תודה על מה שעשו? ואפשר להמשיך. הרי כתוב שמשיח יביא את כל עם ישראל. אז ציונים הביאו לפה הרבה מעם ישראל. מטוסים, אוניות וכל זה, הם הביאו אותם לפה. אבל כתוב שזה משיח צריך לעשות. אז זה שהם יביאו, יגידו לו על זה תודה? וגם, הם כל השנים נתנו המוני כסף לישיבות. כל ישיבה שיש כאן, חוץ מישיבות של סאטמר, מקבלים פה תשלום. מהמדינה. מבחינת האחוזים של כסף שיש בישיבות, בכל ישיבות, פוניבז', חברון, מיר, בכל הישיבות. אז הספונסר הכי גדול שלהם זה מדינת ישראל. מבחינת האחוזים, כמה התקציב שלהם. כמה נותנים פרטי, כמה נותנים מדינה. מדינה נותנת הכי הרבה. גם הישיבה הזאת, פה, אצלכם. למרות שכולם יודעים שתורמים, תורמים לישיבה הזאת, אבל עיקר הכסף פה. זה מי... האם משיח של סאטמר יגיד להם, לציונים, תודה על זה מה שהם כל השנים תמכו והגיעו למספר... לומדי תורה הכי גדול שהיה לנו מאז חורבן בית המקדש? אז רוב הסיכויים שהוא יהיה יותר מחונך ומנומס מהחבר'ה האלה שהיו איתי באוטו. והוא יגיד להם תודה. אז אחת אומר לי שם, היה שם ראש שלהם, כאילו חזן כזה, והוא... הכי הכי סאטמר שם. אז הוא אומר לי, מי אמר? יכול להיות שכשמשיח יבוא, אז הוא אכן ישלח את כל עם ישראל חזרה לגלות, ואחר כך הוא יעלה אותם כולם ביחד. והוא יכן, אכן יערוס את כל הבתי חולים וכל מה שהם בנו וכל זה, ואחר כך יבנה מחדש, משיח הכל יכול. אמרתי, מה, אבל זה ייקח הרבה זמן וכל זה. הוא אומר, לא, משיח ייקע בשבט פיו. הוא במילה אחת אומר, מה, רמב״ם אומר שאין, לא יהיו שום דבר שינויים, וחזל אומרים את זה. שם אין בין מות המשיח, אלא נו, שעבוד מלכויות, כן, וכולי, וכולי. אז מה, אז זה אותו דבר, אולם כמנהגו נוהג, אז איך הוא יחד אחד, זה קח תהליך, זמן. אומר, אז ניקח זמן. אמרתי, אתה מבין, אתם מבינים מה שאתם אומרים? אתם עכשיו תרסו את כל מדינת ישראל,
תעזבו את הגבולות, כולם יעזבו פה, הכל הכל. כדי שאחר כך יראה, אז מי הוא השטן כאן? אז אתם מחכים לשטן שהוא ירוס לכם את המדינה וירוס את הכל. מי מו, אם הוא יחזיר את עם ישראל לגלות, אז הוא השטן. אז באמת זה היה ככה מבוכה. ואז אותו אחד אומר לי, נכון, הוא לא יעשה את זה, הוא ישתמש בכלים שלהם, אבל לא מגיע להם על זה תודה. למה? פשוט, כי כמו שיש גמרא בעבודה זרה, שם בדף ב' עמוד ב', שם אומרת, כמו ששם רבי שמעון בר יוחאי, ושם הדיון הזה, אם הם בנו גשרים ובנו זה, וגם גמרא גם במסכת שבת שם, בלמד ג', שהוא אומר שבנו, הרי אתם זוכרים שם, כן, גמרא בעבודה זרה, שמגיעים לבית דין של מעלה, כאילו לבית דין של משיח, והם אומרים, אנחנו בנינו את הגשרים בשביל ישראל, וזה וזה, ושווקים בשביל ישראל, ואז קדוש ברוך הוא אומר להם, כמו שאומר רבי שמעון בר יוחאי, שם בשבת, בדלמת גילים. אומר, לעצמכם בניתם, וכו', כן. אז ככה גם ציונים, הם עשו את זה לא לשם שמיים. וכיוון שעשו לא לשם שמיים, לא מגיע להם תודה. אז אמרתי, תראו, שם, מה שגמרא מזכירה את הגויים שבאים וכאילו עושים את זה, הם עשו שם את זה לנעתם, כמו שגמרא אומרת, כמו שרבי שמעון בר יוחאי אמר, לנעתם הם עשו את זה. אבל פה, אלה שבנו את המדינה, הם עשו לנעתם, הם מסרו את חייהם. הם מתו על המדינה הזאת. להפך, הם עזבו את הכל טוב שהיה להם באמריקה, בכל מיני משם מקומות. ובאו ופה ונלחמו וסבלו וכל זה. זה על ענאתם? כן. כן, היו. הרבה, ודאי. ברור, ברור. אבל הייתה להם ברירה. הם היו יכולים לא להיות יהודים? מה זאת אומרת? אם היום אדם באמריקה משנה את השם שלו, אף אחד לא ידע שהוא יהודי. הרי אין שם... אתה צודק, נכון. הייתה תקופה, נכון. אבל רוב לא בדקו אותם, לא עשו את זה. לא... מי שרצה להסתתר שלא ימצאו אותו בתור יהודי, היה יכול. רוב רובם. והרי המדינה הזאת גם בנו לפני שהייתה שואה, וגם אחרי שהייתה שואה, היו כאלה שהיום יש עלייה לארץ, מגיעים לפה אנשים, אז היום יש, כן, זה ה... אבל אוקראינה זה רק לפני כמה חודשים. כל הזמן מגיעים לארץ אנשים שהם עוזבים את מקומות שלהם והכל, הכל מגיעים. הם לא באים רק בשביל ליהנות, הרי כל אחד היה יכול להפסיק להיות יהודי ואף אחד לא ידע. אז באים. לא. אז אם מדינה רגילה, למה הם לא נסו לקנדה או לאוסטרליה? בסדר, הייתה, לא עשו. אבל אני עכשיו שואל אלה ש...
כאילו שבחרו לעשות, להקים פה מדינה של יהודים. היו יכולים לא להקים מדינה של יהודים? אתה צודק, פחות, כאילו, זה ילך פחות בגלל שהם, רק שנייה, בגלל שהם רצו להישאר יהודים, אבל אם לא אכפת להם יהדות, למה בכלל להקים מדינה כלשהי? כמו שעשו מיליונים יהודים אחרים. כמו שהיום חיים, קשה להגיד, אבל זה מיליוני אחינו האמריקאים, הם גרים באמריקה, ואין שם רדיפות, הריגות וכל זה. כל מה שאתם שומעים אנטישמיות, זה מישהו שרוצה להיות יהודי, להיראות יהודי. אבל מי שלא, אין שם אנטישמיות. כאילו איך הוא לא אומר שהוא יהודי. ואלה החילונים, הציונים, שבאו לפה, הם באו כי ידעו שהם רצו מדינה יהודית, ובשביל זה היו מוכנים למות. ידעו שבאים ללחם בצבא וכולי ועוזבים. אז לכן זה לא דומה כמו הגמרא שם בעבודה זרה. ואז שם מישהו אומר לי מהקהילה, אומר, אתה יודע מה הם עשו לדתיים כשהיו פה? הם גזרו לכל התימנים, גזרו להם פאות. והם שם שלחו אותם לקיבוצים, והעבירו אותם על דתם, ועוד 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 ועוד, הם היו ראשונים, וזה נקרא יהודי, זה לא יהודי, זה, ואמרו שם משהו, התנגדות עזה, הייתה למה שאמרתי. אז שאלתי אותם, תגידו לי, אלו שאחינו הספרדים, שבעצם מי עשה להם כל זה? זה היו אשכנזים, סומולנים, קומוניסטים הרבה. אחינו הספרדים שהעבירו אותם על דתם וגזרו להם פאות וגנבו מהם ילדים ומכרו אותם שם לא יודע מה. לחוץ. הם היו יכולים להתנגד למה שעשו להם? סתם להתנגד. שולחים אותו לקיבוץ, והוא אומר, לא, לא מוכן. מכריחים אותו לאכול שם חזיר, הוא אומר, אני לא אוכל. קם ועוזב והולך. מישהו היה תופס אותם פיזית ופותח פה ודוחף לו שם את הנקניק חזיר? מה? לא הבנתי. לא, לא ילדים, גם מבוגרים. כן, אבל לא, רוב לא היו ילדים. אבל, כן, כן, נכון, לא רוב. לא רוב. נכון, לא קרה לחילון. אני אומר, למבוגרים. אני אומר, רוב החילון זה שעשו. זה עשו לילדים בקיבוצים. אתם כמה סך הכל, אתם יודעים כמה ספרדים יש בקיבוצים בכלל? בכלל לא, כמעט ולא. קיבוצים זה יודנרייט. כן. אז יש שם, פה ושם, וזה. איפה הכריחו אותם לאכול חזיר? גישה נוראה. אני לא מצדיק גישה. אני רק אומר, איפה זה קרה? מה, איפה? 2070, אני לא מכיר את זה. מה זה 2070?
ב-2070 לא, זה רק בגבי שם תימנים, עניינים. אני אומר, איפה עשו חילון? באיפה, באיזה מקום? היו שם מין מחנות כאלה של חילון עם תאי גזים כזה? מה, מה, מה? קור חיתוך ולא היתוך, כן. מה זה? מה עשו להם? מה, מה? אה? אבל איך? איך עשו להם? איך? עיתונים, אז למה הם קנו עיתונים האלה? למה הם קראו אותם? יפה. אז על זה אני שואל. אנחנו 2000 שנה בגלות שמנסים אותנו שם לחנך מחדש ולהפוך אותנו לחילונים ולגויים ולמוסלמים ונוצרים וכל זה, 2000 שנה שורפים אותנו ואנחנו מחזיקים מעמד. רק שנייה. מה, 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 שמה? אז למה הם לא התנגדו? הם ראו שהם אוכלים חזיר, נכון? ראו את זה. למה הם שיתפו איתם פעולה? כן, נכון, נכון, אתם... כן, כן, נכון, נכון. הלכו לקיבוצים, ולאט לאט... אבל אנחנו כבר... כן, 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 אני מבין. אני אומר, אתם יודעים, מה שאתם עכשיו מספרים, אז קודם כל אנחנו כבר פתרנו את הבעיה של קיבוצים. לא היו קיבוצים כאלה. תבדקו, תבדקו, היו מיליון ספרדים עלו לארץ, בערך מיליון. איפה הם? למה הם לא, אם הם בקיבוצים, אז צריכים להיות שלפחות 10% מקיבוצים כולם ספרדים. מה, מה, מה? אז אני שואל, למה הם קיבלו את זה? אבל תקשיב, לא בין 13. נגיד, תיקחו את המשפחה, משפחה... נכון, אבל לא לקחו ילד בן 13 ממשפחה והכניס אותו לקיבוץ וההורים הסכימו עם זה. לא, לא, לא. זה היו מקרים כאלה. אבל זה לא הייתה תופעה של מיליון איש. מיליון? הרבה, לא כזה הרבה. לא, לא. תבדקו את זה במספרים. תשמעו, אני מבין שאתם גדלתם על סיפורים האלה, כמו חסידי סאטמר. אבל לא, באמת, כאילו, תבדקו את זה בעובדות. אתם תראו, לא היה שום, לא, הם לא היו אנוסים, לא הכריחו אותם. אז היו כאלה, כן, תימנים, באמת גזור פאות, ובאמת הייתה שם תעמולה, והיה זה היה נורא והיום, אין ספק. אבל לא זה מה שהפך אותם לחילונים. אלא זו הייתה תופעה כללית עולמית. היא לא התחילה בארץ ישראל. הם הגיעו לפה כבר חילונים. אתה אומר, מה, זה סבא רבא שלי היה חילוני, הוא הגיע לארץ, היה רב וכל זה, נכון? זה מה שאתם עכשיו רוצים להגיד לי. אבל סתם תבדקו, תראו שזה לא מצב כזה של עכשיו הם הגיעו לארץ, פתאום נהיו חילונים, אבל שם, בג'רבה, שם, בקזבלנקה, שם כולם היו דתיים, כולם היו ככה. במסורת. זה סיפורים. רק שנייה, רק שנייה, רק שנייה. תכף אני אתן לכם להגיד, אני רק רוצה לסיים את זה. זה סיפורים שמספרים לכם. זה לא נכון. הם התחילו להיות חילונים עוד בג'רבה ועוד בכל מקום. תבדקו את הסיפורים עם ספר, עם תנועת אליאנס, איך הם שיתפו פעולה עם חילונים. עם משכילים שהיו מגיעים. רגע אחד, חכו. אני רק אסיים ואז ניתן לכם זה.
שיתפו פעולה, ונכון שהיו התנגדויות, יהיו זה זה, אבל בגדול שיתפו והתחילו תהליך של חילון עוד בארצות שם, ארצות מוצאם. ואיך אני יודע שזה כך? הרי, וזה מה ש... זו שאלה שנשאלתי את, את החבר'ה שם בית כנסת. הרי אלה שהם נשארו, הרי לא כולם עלו לארץ, נכון? אלה היו כאלה שהם נשארו באלג'יר ובטוניס וזה, לא כולם, לא לגמרי. הם, אלה שנשארו, הם עד היום אנשים כאלה שהם שומרים תורה ומצוות ותלמידי חכמים, כמו שפעם היה, וכתר הרם צובע, וכל זה, הם ממשיכים להיות קדושים ותאורים עד עצם היום הזה? אז לא. זה פשוט לא. הם נהיו חילונים שם, ואלה שכן עדיין שומרים שם, נגיד במרוקו, יש כמה שם יהודים שהם שומרים, שהם ממשיכים להיות. הם לא, הם דתיים, הרבה מהם שם היום דתיים, הם דתיים חרדים, שהם חזרו בתשובה כשהגיעו לשם, שם חרדים התחילו להשפיע עליהם. היום, אבל לפני נגיד 30 שנה, לא, הם היו אותם המרוקאים שהיו במרוקו, אותם המרוקאים פה בארץ. יש חלק ממרוקאים שהם דתיים, נכון, יש חלק שחילונים, כך היה, אותם האחוזים, פחות או יותר, היה במרוקו. ואותו דבר גם היה במקום אחר. מי השפיע עליהם שם? גם הציונות. ציונות שם. שם, אז אוקיי, אז אני שואל אותה שאלה. כל הגויים, 2000 שנה יכלנו להתנגד להם, ופה הם היו כאלה תמימים, פתאום הגיע שם חילוני והתחיל להגיד להם, אתם לא צריכים להיות דתיים, אז הם האמינו לו. כן, תלמידי חכמים כאלה שהיו שם, כאילו חכמים, מפוקחים, הכל, הם היו כאלה, טוב, הגיע מארץ ישראל, אז אני בטח עכשיו גם מתחיל לחלל שבת. זה לא יעלה על הדעת. זהו, עד כאן. עכשיו תגיד, מה אתם רוצים להגיד? כן. אני לא אומר שזה לא קרה. קרו דברים, קרו כל מיני תהליכים, הכל היה מסובך. אבל זה לא מה שהיה, שבגלל ציונים, בגלל מדינת ישראל, אז הם הרסו את היהדות המפוארת של יהדות ספרד. לא הם. אלא היו תהליכים כאלה שעם ישראל היה צריך, בגלל סיבות כאלה או אחרות, היה צריך לעבור את השלב של, אני חושב שבעצם הרב קוק מדבר על זה. הנסיבות האלה היו צריכים, כמו שסוד הנסירה זה נקרא. היו צריכים לבחור. עם ישראל היה צריך לבחור בזה שבדרך תורה ומצוות. עד אז כולנו היינו בדרך תורה ומצוות, כי ככה נולדת. נולדת במשפחה יהודית, דתית. אתה לא יכולת להפסיק להיות יהודי. לא הייתה בעצם ברירה. אז היו כולם דתיים. בלית ברירה. וזה חשוב וטוב, זה שמר עלינו כל התקופה, אין ספק, אבל זה לא דרגה הכי גבוהה, שאתה דתי כי באופן כאילו מסורתי, מה שנקרא, כן? כי אבא דתי, אמא דתייה, שכנים דתיים, סבא דתי, דוד דתי, אז כולה אתה גם דתי. אלא זה שאתה בוחר באמונה שלך, בשביל לבחור באמונה שלך, ולא ככולם ככה, אז היה צריך לעבור, עם ישראל היה צריך לעבור תקופה של נסירה, של הניתוק, פירוד. שיש אפשרות לבחור להיות חילוני. וכשאתה, עם אפשרות הזאת, אתה בוחר להיות דתי, וואו, זה נקרא עוצמה, זה נקרא אמונה אמיתית. ולכן היה, זה בהשגחה, אנחנו עברנו את התהליך הזה.
זה לא ציונים עשו את זה. זה נכון, על ידי ציונים כן בטח, אבל כולם שיתפו איתם פעולה לגמרי. לא בגלל שהם פשוט לא הבינו שבארץ ישראל לא צריך לשמור שבת. הבינו, כולם ידעו, כולם חכמים ידעו. אלא זה עבר תהליך כזה. אז זה לא מדינת ישראל הפכה את כולם לחילונים. כן. אשמתם? כמו שאלה ששיתפו פעולה איתם, גם אשמתם. זה ביחד. עשו ביחד. ממש? שאני אשם, לא כפה להגיד. הוא גם אשם בזה, ודאי. ודאי, ודאי, גם אתה. ביחד, אני רק על זה מדבר. ולא היו קהילות כאלה, כמו שאתה אומר, כמה שידעו לי, קהילות כאלה שלא התנהלו להם, לא נתנו להם כאלה, נשארו חרדים עד עצם היום הזה. לא היו. זה אצל אשכנזים היה, אבל אצל ספרדים כולם שיתפו פעולה. כן, כן, נכון, בטח, בטח. אז זה הכוח של סאטמר, וכוח של חרדים, כוח חיובי, היתרון שלהם גדול היה, שהם הצליחו לשמור ולא נתנו לזה להשפיע עליהם. בנו גטו. על מי לא מגיע תודה? למי לא מגיע תודה? לבנתי. אם כל המטרה שלך הייתה להביא לפה חילונים, לא רוצה להביא לפה חילונים, רוצה להביא לפה חילונים. מה, אל תמגיע להם תודה? לא. לא, לא, לא. המטרה, לא. לא הייתה המטרה להביא לפה חילונים. רצו להביא פה יהודים. לא אכפת להם היה. הם רצו, כמובן, שכל היהודים יהיו פה חילונים. אבל המטרה הייתה להציל יהודים. וזה מה שהם עשו, הם הצילו. ואלה שנשארו בארצות ערב, איפה הם היום? תבינים? ודאי שמדינת ישראל הצילה. אז אני אומר, שברור שיש כאן משהו שמה שהם עשו זה אומר שהם עשו דברים עצומים. זה כמו אותו חייל שהוא שחרר את כותל. אתם יודעים, יש שם תמונות מפורסמות שהוא עומד שם ובוכים בכותל, כן, אז חיילים האלה הם חיים, נמצאים במציאות, אפשר להשיג אותם, מראיינים אותם, מדברים איתם. אז חלק אומרים, הם פשוט עשו את זה באחד, ככה, אחד ככה, שם, כמו שישיר הזה, גבעת התחמושת, אתם זוכרים? אז מה הוא שר שם? רציתי לחזור הביתה בשלום. אם הוא שחרר את הכותל בשביל עוד עוז, או בשביל לקבל עוד דרגה, אז אין ערך בזה שהוא שחרר, נתן לנו כותל. זאת אומרת, לשיטת הסאטמר, זה שאנחנו קיבלנו את ירושלים, זו הייתה ירידה, נפילה. בקיצור, הרעיון הוא זה שיש הרבה דברים שצריך פשוט ללמוד לראות. לא מה קרה, אלא איך אתה מבין מה שקרה.
כי אותה סיטואציה, אותו מצב, אתה יכול לסכל עליו מכאן, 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 ואז אתה פשוט לא רואה. יש מצב כזה שאתה יכול לראות את כל הגודל, כל הדברים העצומים שמתרחשים, ואתה פשוט לא תקלוט. זה בשבילי פעם היה ממש שוק. רק כשאני התחלתי ללמוד בישיבה, זה היה בחיפה, בישיבה חרדית. אז למדתי שם מישהו שהוא היה תלמיד חכם גדול, ולמדתי חברותה, זה היה מאוד, נהניתי מכל רגע, וקראו לו הרב חיים, ומאוד מאוד הערכתי אותו והכל. ויום אחד, איכשהו ככה דיברנו, אז אמרתי לו משהו על מדינת ישראל וזה, זה, אז הוא הסביר לי שלא, זה לא, אין בזה שום קדושה ושום ערך. אמרתי, איך יכול להיות? אז הוא הסביר שזה סתם כזה, באו אנשים, זה לא מצווה, זה לא זה. אז אמרתי לו, תגיד לי, ומי עשה את כל זה? מי העלה את בני ישראל לארץ ישראל? וגם אותי, מה שהביאו אותי לפה, זה הרי ציונים הביאו אותי לפה. ובנו, ושחררו את ירושלים, כל זה, זה סתם? אומר לו, זה מעשה שטן. אז אמרתי, מה, שטן בנה ישיבות? הוא עשה את כל הדברים האלה? יש פה בתים, תסתכל, כל זה נבנתה, ארץ ישראל, כל זה מעשה שטן? אומר, כן. ואז אני הסתכלתי, אני זוכר את הרגע הזה, אני מסתכל בעיניים החכמות שלו, שאני אוהב כל כך, ואני כל כך מעריך אותו. והוא אומר לי את הדברים הללו, ואני מבין שזה לא יכול להיות. ואז אני פתאום הרגשתי כמו ילד בין 3 ו-4 בערך, שהוא פתאום מזהה שאבא שלו עיוור. אבא חכם, אבא אוהב, אבא מספר לי כל הסיפורים, אבא חזק וכל זה, אבל אני קטן, נכון? קטן, אני לא יודע שום דבר בתורה, הוא יודע. אבל אני רואה, והוא לא. הוא פשוט לא רואה. אז מזה התחיל בעצם המהלך שלי לנסות להבין מה זה ציונות, מה זה הדבר הזה. אז אמרתי שאני לא רוצה להמשיך ללמוד שם בישיבה הזאת, אז ביקשתי, אז זה בקיצור, הרב חיים עצמו, הוא ראה שאין סיכוי, כי אמרתי, אני רוצה להקים תנועה חדשה בעם ישראל, שמצד אחד היא תהיה כמוכם, יהיו כולם דתיים, כולם חזקים, מצד שני כולם יהיו ציונים. אז אמר לי שכבר יש כזה, שמישהו עשה את זה. אמרתי, באמת, מי זה? הוא אומר, רב קוק. אמרתי, באמת, איפה הוא גר? אז הוא הסביר לי שם עניינים, ויש שם כולל בחיפה שהם כאלה שזה כולל צרור המור נקרא, ורב ציודו נתן לזה שם, זה צרור המור, ותלך לשם. אז הלכתי והיו לי ויכוחים שלמים עם ראשי כולל הזה, אבל הבנתי שהכל יסדר מבחינה הגיונית, הכל הבנתי, זה, כי היה לי, כאילו הבנתי שלא יכול להיות שאלי, איך שדתיים,
הבנתי שחייבים להיות כולם חרדים. כי מי שהולך עם, עם כיפה סרוגה וכל זה, הם, אני ראיתי עליהם שהם לא ממש כאילו, חיים על פי תורה ומצוות. כאילו, לא ידעתי שיש אפשרות אחרת, שיש דרך ראיתי, או זה, או זה, כאילו, או חילונים, או חרדים, כאילו, כן. אז דתיים לאומיים, כמו חילונים, הם לא מרגישים הבדל. ואז פתאום קלטתי, וככה התחלתי ללמוד שם בכולל הזה. אז מהו הערך? מהי המדינה? מה אנחנו חוגגים היום? כן, כאילו, מה הערך של זה? זאת השאלה. מה זה מדינה? אני חושב שעיקר הרעיון של מדינה, זה צריך להבין אותו, להבין את זה באופן, כאילו, רוחני. אולי אתן לכם דוגמה. לפני כמה שנים, הרבה שנים, הגיע לארץ ראש ממשלת רוסיה, לא, שהיה לפני פוטין. היה שם אחד בשם גורבצ'וב. הוא הגיע לארץ, ביקור פרטי. הוא כבר לא היה ראש ממשלה, אני חושב. לא, הוא היה עדיין. הגיע לארץ. אולי לא היה כבר, אני לא זוכר. ובטלוויזיה רצו לעשות מעין עימות כזה איתו, להפגיש אותו עם מישהו שהיה יהודי בתקופה שלו, ועזב, ועזב לארץ, והיה פעיל עלייה, והיה נגד השלטון, והם איכשהו שמעו עליי, כי אני הייתי באמת מאוד שם פעם פעיל כזה. אז הם רצו להפגיש אותי, שהייתי נגדו כאילו כל הזמן, ועכשיו אנחנו נשב ונדבר על העלייה לארץ. והם התקשרו למכון מאיר, ביקשו מרב ביגון שהוא ישכנע אותי לבוא לשם, כי הם ידעו, כאילו אני לא, בהתחלה הם שפנו, אני לא רציתי, אז רב ביגון בא. אז הוא אומר לי, אתה מוכן לנסוע לתל אביב, כל זה? אמרתי לו, לא, למה? אמרתי, למה שאני אפגש עם איזה קניבל? מה, אני אבטל תורה, אבזבז עכשיו זמן, שאני עכשיו אסגור את הגמרא ואלך לדבר שם עם זה, טלוויזיה, מה הקשר? כבוד גדול יותר מדי בשבילו שאני... אז אומר לי, אבל יש גמרא ידועה שצריך לרוץ לראות מלכי אומות העולם, אותם מלכי ישראל, ואפילו מלכי אומות העולם, שאם יזכה, יראה את ההבדל בינם, בין מלכי ישראל. יש מצווה לרוץ לראות אותם. למה? הגמרא אומרת שם, זה בברכות, כן? כי מלכותא דערא כאין מלכותא דרקיע. יש משהו ערך בזה. אז מה הערך? למה יש כזה ערך גדול שאתה אמור בהלכה לבטל תורה, כדי לראות שם איזה מנגיסטו היילק סילאסי השלישי? עם נוצות. מה, למה? למה זה כל כך חשוב? והתשובה היא, זה שקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם שלנו בתור מלך. וזה לא במקרה. אתם מבינים, עצם המלכות שקיימת בעולם, זה דבר שהוא עדיף שלא יהיה. כל מלכות בעולם
עדיף שלא תהיה. למה? כי סך הכל, למה אנשים צריכים? כמו שגמרא אומרת שם, איש את רעהו חיים בלעו וכולי. זאת אומרת, באידיאל, זה אומר שלא צריך ממשלה. תראו לעצמכם שכולם צדיקים. כל האנשים בכל העולם, כולם צדיקים, אנשים טובים וכולי. אז לא יהיה צורך במדינה כלשהי. יש לך בית, חיים שלך, אוטו, בריחה וזה, וזהו, רגיל. כן? מה? לנהל, נכון, אתה צודק, זה עירייה. לא צריך מדינה. מה? זה אני אספר לכם, כן. בסוף, זה אני אשמע את זה בסוף. אתם מבינים שלא צריך את מדינה באידיאל? למה אני היום צריך מדינה? כי אם לא תהיה מדינה, אז יבוא לי שכן וישתלט לי על הקרקע, על השטח שלי, או הוא יגנוב ממני את האוטו, הוא לא ייתן לי... וכולי וכולי. אז באמת, אין לי ברירה. אני חייב שיהיה לי משטרה. אני חייב שיהיה לי צבא. כי אם לא תהיה לי צבא, אז העם אחר יבוא ויפלוש למדינה שלי וישתלט. אבל אם כולם טובים, צדיקים, אז אני לא צריך צבא, לא צריך משטרה. לכן, באידיאל לא צריכים מדינות. חוץ ממדינת ישראל. שנייה אחת, אני אראה לכם את זה. הנה, תכף. אז הנה, תראו, מקור שלוש. אין המדינה העושר העליון של האדם. זה ניתן לאמר במדינה רגילה. למה מדינה היא לא עושר? כי לא צריכים אותה. אין שום מניין, שום ערך בכל מדינה שהיא. וזה ניתן לאמר במדינה רגילה. מה שאין כן, מדינה שהיא ביסודה אידיאלית, מדינה זו היא באמת היותר עליונה בסולם האושר, ומדינה זו היא מדינתנו, מדינת ישראל. הנה, זה אחד המקורות הראשונים שאי פעם מוזכר מושג מדינת ישראל. רב קוק הרי נפטר 13 שנה לפני שקמה מדינת ישראל. כן? אז הוא קורא לה מדינת ישראל, יסוד כיסא השם בעולם, שכל חפצה הוא שיהיה השם אחד ושמו אחד, שזהו באמת האושר היותר עליון. אמת שהאושר נשגב זה צריך הוא לביאור ארוך כדי לעלות אורו בימי חושך. אבל לא מפני זה יחדל מלהיות האושר היותר גדול. שעתידה לקום. מה שאנחנו עומדים להקים. מדינה שלנו, מדינת ישראל. הוא מבין שאנחנו עכשיו באים להקים מדינה, בשביל זה באים. דיבר על זה הרבה. כן, זאת אומרת, זה... מה האושר? מה האושר פה כזה גדול? מה מיוחד כזה? האושר הוא
זה שאנחנו כשחיים כל אחד בפני עצמו, אז אנחנו מזיותנו, עם א' ועם ע' באותו זמן. אנחנו חושבים שאנחנו, זה אנחנו. אבל כשאנחנו חושבים בהיגיון, הרי כולם מבינים שמה שאתה מזהה את עצמך עם האני שלך, את זה, את מה שאתה קורא לזה, אתה, כן, מה, אני, את אתה הזה ימות. יום אחד ימות ויעלה מן העולם, לא יישאר ממך כלום. לא פיזית, רוחנית, זכר לא יישאר, מבחינת התודעה. 50 שנה אחרי שאדם מת, לא זוכרים צאצאים שלו, לא זוכרים את שמו. בדרך כלל. נכון, יש כאלה ששם קוראים לרחוב בשמו, ספר כתב, עוד משהו כזה, זה עוד 200 שנה. אבל זה רוב מוחלט של אנשים שחיים היום נמחקים, נעלמים. זאת אומרת, כל אדם נורמלי חי בחיי אבסורד, שאם הוא מבין שהוא זה הוא, הוא חושב שהוא זה הוא, הוא יודע בו בזמן שזה עוד 80 שנה, עוד 60 שנה, כל אחד פחות או יותר, כמה נשאר לו, טק, מת, ולא יישאר כלום. כמו שאומר דוד המלך, ב-70 שנה. בגבורות 80. אתם תחשבו, בכיתה הזאת, עוד 60 שנה, איך היא תראה? אם אתם חושבים שאתם זה אתם, זה צחוק אחד גדול. טק, ואין. 60 שנה, מה זה? זה... יום כי יעבור, כן, כי יעבור, הוא כבר עבר, כן, כן. אז האבסורדיות הזאת של החיים האנושיים, תודה רבה, של הכוח. חיים אנושיים הם חיים אבסורדיים. הוא חי ונמחק בסופו של דבר. והדרך היחידה לצאת מהאבסורד הזה, זה כשאתה תבין שאתה זה לא אתה. שאתה תעמיד את מרכז האישיות שלך בנצח, בכלל ישראל, במשהו שלא מת. משהו שהוא כנסת ישראל. וזה דבר שכל התורה בעצם בנויה לזה להעביר את האדם מעניותו לכלליותו. תבדקו, כאילו תגלגלו בראש, כל המצוות שיש לנו, הם מצוות נועדו למה? הם מצוות נועדו כדי להוציא אותך מפרטיותך. אתה נותן צדקה, אתה יוצא מפריתך, אתה אכפת לך מאדם אחר. אתה מניח תפילין שבהם כתוב שאתה יצאת ממצרים, שאבותיך יצאו ממצרים. תבינים, כל דבר, אתה משאיר פאה, אתה מנשק מזוזה, אתה... כל דבר, כל מצוות, נועדו כדי להוציא אותנו מעניותנו, ולהעמיד מרכז האישיות שלנו, מרכז חיים שלנו, בכנסת ישראל. עכשיו, כנסת ישראל הזאת, היא צריכה להתבטא, היא צריכה ביטוי, חיות בפועל, במציאות. והביטוי בפועל במציאות, זאת מדינת ישראל. נגיד, תחשבו על איך התחילה היהדות מאברהם אבינו, כן?
הקדוש ברוך הוא אומר לו, תפסיק להיות אתה. לך מארצך, מהבית, מהמולדת שלך, מהארץ, תלך למה? שתהיה גוי, תהיה עם. ככה זה מתחיל, כל המהלך הזה, ובסופו של דבר, כשאתה מגיע למצב כזה שאתה עם, אז העם צריך ביטוי מעשי בפועל. ואיך נראה ביטוי מעשי בפועל של עם? בתור מדינה שיש לה שם צבא, יש משטרה, יש רמזורים, יש קופת חולים, יש הכל. זאת אומרת, כנסת ישראל זה מושג מופשט, כדי שהיא תהיה ממשית, מעשית, אמיתית, היא צריכה ביטוי חומרי. והביטוי הזה הוא לבנות כאן מדינה אידיאלית. מדינה שהיא בעצם כולה קודש. אתם יודעים, אולי זה ההסבר. זה אחד ההבדלים, אולי אחד ההבדלים הבולטים, היסודיים, בין יהדות וכל הדתות האחרות שבעולם. כל הדתות מכוונות על נפש האדם. מה המטרה של כל הדתות? זה להציל את הנפש שלך. כדי שיהיה לך גן עדן, כדי שאתה תקבל עולם הבא, כדי שאתה תהיה סתם, אפילו לא גן עדן, אפילו אתה תהיה אדם טוב, אדם טהור. מה נותנת לך על זה שאתה עכשיו מקיים אורח חיים של בודהיסטים, של מוסלמים, של זה? מה נותן לך? אתה אדם טוב, זה מה שנותן לך. יהדות היא דת היחידה בעולם שכל העניין שלה זה לא אתה, זה לא אדם פרטי, אלא כל העניין זה להפוך אותך לכלל, לגוי, לעם. לא שיהיה לך טוב, אלא תיקון עולם, תיקון זה, גילוי אלוקי, כל זה, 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 זאת המטרה. מטרה היא כללית, לא פרטית. אדם פרטי, הוא מתאים לאידיאל הזה. אז מהו האידיאל? האידיאל הוא בעצם, הוא כזה. זה לעשות, כמו שגמרא אומרת שם, מלכות הדערה, כן, מלכות הדרקיה, אנחנו בעצם פה במדינה בונים הופעה אלוקית פיזית. בפועל. זאת אומרת, כמו שקדוש ברוך הוא, אצלו עולם הרוחני הוא עולם היררכי, זאת אומרת, יש שם מלך, מלאכים, מלכי השרת, מלכים במדרגות וכו' וכו', כן? אז ככה אנחנו בונים פה בארץ מעין השתקפות של עולם האלוקי. אנחנו כאילו פה בונים מראה, כמו אספקלריה של מעלה. כאילו דגם של הקדוש ברוך הוא. ואפשר לתת לזה דוגמה עוד יותר מוחשית. כמו שיש מלאך רפאל, אנחנו צריכים לבנות פה שיהיה לנו מלאך רפאל. מה זה? ברובד לאומי מלאך רפאל, משרד הבריאות. כמו שיש מלאך גבריאל, אנחנו בונים פה משרד הביטחון. כמו שיש מידת הדין בשמיים, אנחנו בונים פה משרד המשפטים, וכמו שיש מידת החסד, אנחנו בונים פה ביטוח לאומי. עכשיו, האם פקיד בביטוח לאומי יודע שהוא מגלה את מידת החסד האלוקי? ודאי שלא.
ודאי שכמו שאתה לא יודע שאתה מגלה במבנה שלך את בית המקדש ועוד כל מיני שם אדם עולם קטן, עולם גדול, אדם, העולם הוא אדם גדול וכו'. כן, זאת אומרת, יש שם זה מול זה, זה לעומת זה עשה השם. אנחנו לא מודעים, אז זה לא משנה, זה שאדם לא מודע זה לא אומר כלום. אני עכשיו אומר, מה הוא, אי הוא לא ידע, מה זה ידע, כן, כן, מה רב קוק יודע על זה? מה אנחנו, בתור, בזה אנחנו שונים מסתם אנשים טובים ורגילים שחיים פה. אנחנו מנסים, בשביל זה היום עצמאות הזה, להיות מודעים למה שקורה לנו. כי מה שקורה זה קורה. תבינים, זה אדם היה יכול לצאת ממצרים ולהיות שם במעמד הר סיני וללכת בים סוף ותיאורטית אני אומר ולחשוב וואו למה הוא לקח חמור כזה ולמה יש לו שם נעליים כאלה ולמה הוא שם רואה מעבר לתעלות שם של כל שבט, אז למה לשבט הזה יש להם פחות לסחוב ועוד ועוד ועוד. אפשר היה לקשקש ולהתעסק בשטויות, שטויות, שטויות. מה? כן, כן, כן. פוליטיקה של מדבר, נכון. ויש באמת מדרשים כאלה ששם הם יצאו, ראו את האמן רחוק מהאוהל שלו, אז הוא התחיל לעשות חישובים, למה הוא לקח, אתם מכירים את זה, יש מדרשים על זה, שהוא כינו אחד לשני, למה יש לו אמן, כתוב שם זה על פי מדרגות שלו, הוא יותר טוב, יותר צדיק ממני, חוסר צדק בעולם, אמן, כן, ועוד שטויות. אז ככה אנחנו גם, הוא עשה ככה, הוא עשה ככה, אבל באמת מה קורה? מה שבאמת הולך פה היום, זה שאנחנו בונים כאן את דגם של מעלה. אומר על זה רב קוק, אז תסתכלו מקור, ארבע, רגע. לא, מקור שש, אומר הרב. אותו הרוח המחיה את החיים החברתיים צריך שיהיה בעצמו לקוח מאצילות הרוח העליון של החיים העליוניים. וממילא הוא מוכן להיות עושה בחיים החברתיים מעין דוגמתו, מעין דוגמה של מעלה. להשכין את השלום הממרומים בארץ ושכינה בתחתונים. זאת היא המגמה היסודית של נשמת ישראל. לחיות חיים אלוקיים במובן החברתי. להיות דוגמה של מעלה. מלכות בית דוד היא דוגמה מלכות שמיים העליונה. זה מה שאנחנו עושים היום. זאת המשמעות של יום העצמאות. שם בבית כנסת האום. אני שאלתי את החבר'ה מסאטמר, שאלתי אותם, תגידו לי, אם יבוא משיח, כאשר יבוא משיח, והוא יעשה כל מה שאנחנו חולמים, הוא אכן יקים ויעשה וכל מה שאנחנו מתפללים, הכל יתרחש. נכון ש... אנחנו נעשה חג ליום הזה שמשיח מגיע? מסתום. עד כדי כך נעשה את החג הזה, שלפי בן זומה, הוא יחליף את פסח.
זאת אומרת, כן, כמו שהוא אומר, לא הזכירו את יציאת מצרים. אז חכמים שחולקים על בן זומא, הם לא חולקים על מהות מה שהוא אמר, אלא הוא אמר, בכלל לא ידעו, כמו שאנחנו היום לא חוגגים יום יציאת אור כסדים, למרות שהייתה יציאה כזאת, אנחנו, נכון היה, לא חוגגים, אז ככה התייחסו, ידעו על יציאת מצרים, כן, נכון, אור כסדים כזה. מה כן נחגגו? יום שמה שהוא אומר שם, של קיבוץ גלויות וכל זה. אז אתם מבינים, נכון, שיום הזה שיבנה בית המקדש וזה משיח, צדקי, נכון, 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 שהוא יהיה יום הכי קדוש בשנה? יותר מיום כיפור, יותר מכל החגים האחרים. כי זה השיא. כל החגים נועדו בשביל זה בסופו של דבר. אבל העיקר, זה יהיה יום הזה. אז אם משיח ישתמש בכל המערכות של כל, ובבתי חולים, וברמזורים, ובירושלים, וכל זה, ולא יחזיר את כולם לגלות ואחר כך יעלה, אז יכול להיות שגם ישתמש באותו תאריך, שזה התחיל, אולי זה בהי ביאר. אתם יודעים, זאת אומרת, אז נגיד יהיה יום אחר, אבל זהו התוכן. זה יום הכי קדוש בשנה, יום העצמאות. כי לכאן הכל הולך. כי כל החגים, כולם נועדו, כן, כמו שאנחנו... כמו שאנחנו אומרים, גם על ראש השנה, אנחנו אומרים, זכר ליציאת מצרים. כן, יש משהו שלשם הכל הולך. כל, הרי היסטוריה שלנו היא היסטוריה מגמתית. היא הולכת לאיזשהו מקום, לאיזשהו כיוון. היא לאן שהוא, איזושהי נקודה, ואנחנו מדברים על זה. ביום ההוא, יש איזשהו יום. יהיה, השם אחד ושמו אחד, כן? והביטויים האלה שביום ההוא כל הזמן חוזרים. אנחנו כל הזמן מדברים על אותו היום. מהו היום הזה? זה. זה היום הזה. עכשיו, מישהו רוצה להגיד שם משהו, סליחה, אני... מישהו רצה באמצע להגיד, אני לא... טוב. אז... כן, אז בעצם, אם כך, אם אנחנו מבינים את העיקרון הזה, אז זה כבר, מה נפקא מינה? הנפקא מינה זה שזה לא משנה איך מדינת ישראל הזאת נראית בפועל. אתם יודעים, יש לי מכר שהוא היה שכן שלי. היה, הגעתי באיזשהו מקום שהוא היה שכן שלי. אז הוא היה קבלן, ואבא שלו קבלן. ו... ויום אחד הוא בנה לעצמו בית, ואבא הגיע לראות את הבית, והיה מסתובב שם, והם היו כולם מרגישים ממש פרצוף תשעה באב. איזה סידרו אותם, וזה. והוא ישב שם בבית כנסת, אני זוכר ככה עם הבית. ככה, ישב שעות, היה פשוט בדיכאון. ככה ישב. אז חשבתי איך אפשר לעזור לו, איך אפשר לרפות אותו מזה. אז באתי, שאלתי אותו ככה, דיברתי איתו קצת מה קרה בזה. אז יותר דיברנו, יותר, ואז הוא הסביר לי שם שיש לפעמים ברצפה שם, יש בלטות, אתם יודעים שבלטות, לפעמים בלטה אחת לא...
לגמרי צמודה לשם. הם עבדו אליו, הם ניגש עם החלון, מזיז את זה, זה נקרא עבודה, זה עבודה ערבית, זה עבודה אמיתית, זה מזיז, שזה לא ככה וככה וככה, היה פשוט שבור. אז רציתי לעזור לו, אז אמרתי לו, ולא סתם עברתי לו, דברתי ברצינות, אבל אמרתי לו, אתה יודע מה, אני חושב שאני אהיה מוכן לקנות ממך את הבית הזה. כמה הוצאת עליו? אמר, 40,000 דולר, אז היה המון כסף. אמרתי, אני מוכן, אני קונה ממך. עד הגרוש האחרון, לא תפספס כלום. מה, וכל ההשקעה, כל מה שעשיתי, ואתה יודע כמה שעות ביליתי פה, והם הגנבים כולם פה. אמרתי, 45. אין לך יותר. אתה מוכר? אני צריך לחשוב. הייתי עם אבא. כן? אז הוא דיבר עם אבא, ובסוף חוזר ואומר, תעזוב, לא צריך. נחיה ככה. אבל הוא יצא מזה. כבר לא ראיתי אותו בבית כנסת ככה יושב, כן? אני מתאר לעצמי, כן, כמו שגמרא אומרת, שהיו יהודים שכשבאו לבית המקדש השני, הם בכו. למה? כי הם ישבו מה שהיה בבית המקדש הראשון. והם ראו את בית המקדש בתפארתו, אז הם הצטערו נורא בבית המקדש השני. אני מתאר לעצמי שאם זה לא יהיה בית המקדש ממש מאש שיצא בשלישי, יהיו כאלה שיעבירו ביקורת ויעבירו ככה את הפלנלית ויסתכלו, תראה, ככה זה נראה, זה נקרא בית המקדש, זה? ככה זה? בטח יהיו אנשים שלא יהיו מרוצים, אלא אם כן הם יחזרו בתשובה ומשיח יחזיר אותם. אבל תמיד אפשר להתלונן. תמיד אפשר להגיד משהו נגד, נגד מדינה, נגד הכל. ולכן אנחנו לומדים תמיד להסתכל במהות, בשורש. מה קורה באמת, לא מה קורה. זה עכשיו אני אומר לכם, סוד החיים. תזכרו את זה. לחיים הפרטיים שלכם. כל הזמן תהיו מרוכזים על השאלה הזאת. מה קורה באמת? לא מה קורה, אלא מה קורה באמת. על זה אני כתבתי את הספר הזה, להקשיב לחיים. זה כל הזמן אתה משתדל להבין מה קורה באמת. אבל הוא לקח, אבל היא אמרה, אבל זה אני פה עשיתי, אתה כל הזמן בצרות, כל הזמן, זה לא טוב וזה לא טוב וזה לא טוב. אבל כשאתה זוכר מה קורה באמת, אז הכל טוב. כולך יפה רעייתי, ומום אין בך. זה נאמר לגבי מדינת ישראל. ככה אומר רב צבי יהודה, שזאת זה היחס. מדינה כולה קודש, ואין בה שום פגם. תראו, מקור 5, אומר רב צבי יהודה. יש אנשים שמדברים על התחלת דגאולה. יש לראות בעין פקוחה שאנו עכשיו כבר באמצע הגאולה. אנו נמצאים כבר בטרקלין, ולא בפרוסדור. התחלת הייתה לפני יותר מ-100 שנה, כאשר התחדשה התיישבות היהודית בארץ ישראל. שאלה, אבל במדינה לא הכל מסודר על פי התורה? תשובה, קודם כל צריך שיהיה לנו היסוד הנפשי של שמחה לגבי עצם הקמת המדינה. ומתוך כך נוכל להתגבר גם על הפרטים הקטנים, המאיבים. יש דבר עיקרי, כללי, המדינה. היא כולה קודש, ואין לה שום פגם.
היא גילוי שמימי אלוהי של המחזיר שכינתו לציון. כל השאר הם פרטים, פחים קטנים או גדולים, בעיות וסיבוכים, אין בהם כדי לפגום ולו במשהו, בכל תוקף קדושת המדינה. עצם ערך המדינה אינו מותנה בכך אם יש בה יותר שומרי תורה ומצוות או פחות. בוודאי השאיפה היא שכל העם כולו יהיה שייך לתורה ומצוות, אבל המדינה היא קודש בכל אופן שהוא. נכון, שאלה טובה. יש עם ישראל, נכון? עם ישראל זה יש בו מימד רוחני, שאנחנו קוראים לזה כנסת ישראל, מהות של עם ישראל. כנסת ישראל, פירושו של דבר, זה כל הנשמות שחיו אי פעם בעם ישראל, וכל הנשמות אחרות, נשמת האומה. כן? כל זה שאי פעם חיו, הם מתבטאים באופן פיזי היום בעם, עם ישראל. אבל מה זה עם ישראל? הרי אנחנו עם בנוי מהמון המון המון פרטים. אין ישות כזאת. זה לא משהו פיזי שאתה יכול לגעת בו, שהוא עם ישראל. זה יש אנשים שיש להם תכונה מסוימת, אבל אין עם בתור עם. זה כמו נשמה והגוף. נשמה שלך היא חשובה וטוב וכו' וכו', אבל אם אין לה גוף, אז אין הופעה שלה. גוף זה ביטוי לנשמה, והגוף צריך להיות קדוש. זהו, עכשיו, מה זה גוף של עם ישראל, מה זה הגוף הזה? זה כשיש לנו, יש לנו הנהגה של העם, הנהגה מרוכזת. כן, כמו שיש בעלי חיים שיש להם הרבה ריכוזי העצבים. למשל, שם אתה חותך, כאילו לפעמים נחתך לליטאה, כל הרפטילים, כל הזוחלים, אז אצלם אין שליטה מרוכזת של של הגוף שלהם. אז היא יכולה לזוז, זאת אומרת, הזנף של ליטאה יכול לזוז מעצמו. אתם ראיתם את זה, נכון? יודעים ממה אני מתכוון. אצל יונקים זה לא קורה. אין רגל שזזה מעצמה כשהיא נחתכת. למה? כי יש מערכת עצבים מרכזית. אצלם זה נקרא ויגיטטיבי, ואצל יונקים זה מרכזית. כשיש עם שהוא כולו מתנהג על פי השלטון אחד, זה הופך אותו להיות עם, מדינה. המדינה שהיא מקבלת על עצמה מרות של מלך. מלך או ממשלה או סינדרין הגדולה, יש סוגים שונים של הנהגה, אבל יש הנהגה מרכזית. שבן אדם שהוא עומד ברמזור, הוא עומד בגלל שהוא מציית לחוקים של מרכז הכובד של העם. זאת מדינה שיש לה כמובן שטח, מטבע, שיש מישהו שהוא אומר משהו, יש בן אדם מסוים או קבוצה של אנשים, אומר משהו וכולם מצייתים לו. נגיד, הוא מתחיל מלחמה, הוא אומר שהיום כולם יעשו כך וככה, אנחנו מתנהגים כגוף אחד, כישות אחד, זאת אומרת, ככה, כגוף אחד הופך אותנו להיות ישות אחד.
לא, לא שומע, מה? אם ראש הממשלה יהיה ערבי. כן, נכון, זו שאלה טובה. נכון. יש לנו היום, אנחנו קרובים חס וחלילה למצב כזה, יש לנו היום בממשלה ערבים. זה קטסטרופה. זה אחד האסונות הכי גדולים שקרו לנו במשך כל ההיסטוריה. אנחנו פשוט לא מודעים לזה. זה אסון שיש לנו. זהו. נכון, נכון. זה נורא והיום, נורא. אנחנו פשוט לא מודעים את כמה, זה כמו שאין הגוף מת מרגיש באזמל, אז אנחנו לא מרגישים את הקטסטרופה הזה שיש לנו היום. הנהגת המדינה, בהנהגה יש זרים ואויבי ישראל. אבל אני לא מדבר רק על זה שעובדה שהם אויבים, גם אם הם אוהבי ישראל, זה קטסטרופה. לא מבינים את זה. ודאי, ודאי, אין שאלה. זה קטסטרופה. אבל. רגע. אבל, יחד עם זה, יש פה שני דברים. דבר אחד, וזה שוב, זה בושה וחרפה, זה נורא והיום, אבל עובדה שזה ככה, שרוב עם ישראל מוכן שהוא יהיה בכנסת. היום אנשים מבינים שיהיה ערבי בכנסת, בממשלה, והם מוכנים, לא אכפת להם. זה נורא, אבל זאת עובדה. זאת אומרת, היום ממשלה קיימת בזכות רוב היהודי, שמוכנים. תגידו, לא, הם 60 וזה 60, זה לא נספר ב-60-60. כי רוב המצביעים של ליכוד היו מוכנים, על זה היה שם מסע ומתן, גם אם הוא היה יכול ללכת עם ליכוד, וגם ליכוד היו מוכנים שהוא יישב איתם בממשלה. זה נורא, זה בושה נורא. אבל ברגע שרוב העם ככה רוצה, אז זה נותן לזה תוקף למדינה, להנהגה הזאת נורא. זה ביחד, זה עניין אחד. ועניין שני, זה שעדיין, בכל אופן, זה שם רוב ההנהגה היא יהודית. אז זה שהיא נסמכת ונתמכת, זה רע, אבל הנהגה פה יהודית. אבל אם באמת יהיה אחרת, שרוב לא יהיו יהודים, אז המדינה מאבדת את הערך שלה. נכון. אז אנחנו נפסיק להגיד תפילה לשלום המדינה. נכון, להיום צריך להמשיך להגיד, ואני כל פעם, מאז שיש ממשלה הזאת, זה כבר, אני כל פעם מתגבר ואומר תפילה לשלום המדינה. אבל זה עדיין יש לזה קדושה, יש לזה ערך של קדושה. משל למה דבר דומה? לאבא אלכוהוליסט. כואב הלב, יש אנשים שאצלם אבא אלכוהוליסט. והוא יושב שם עם הערק שלו, עם הוודקה שלו, יושב ויש לו כיסא כזה שזרקו אותו לפח, אז הוא הביא אותו שם הביתה, וכזה כיסא כזה קצת מתנדנד, מכוסה בבד לבן כזה, והוא יושב שם בהסבה כזה, וכל הזמן שותה. מה אתם אומרים? מותר לך לשבת על הכיסא הזה של אבא כשהוא לא נמצא שם? אבל הוא אלכוהוליסט. והוא כל הזמן שם צועק, מרביץ, זה, נכון, נכון. אבל אבא הזה, מה הערך שלו? הוא גילוי של אבינו שבשמיים. גילוי רע, נורא, אבל הוא גילוי
של אבינו שבשמיים. זה הערך שלו. וזה היחס אליו. יחס במהות, לא בביטוי, לא במה שהוא עושה. יחס בעצם. וזה יחס שלנו למדינת ישראל. עצם הדבר. אב הרחמן. זה ההופעה שלה, שלה. כמובן, המדינה שלנו היא לא, היא לא האלכוהוליסט. יש בה המון דברים עצומים וגדולים שאנחנו עושים אותם. בקיצור, איך סיפור נגמר? אנחנו פשוט צריכים לסיים כבר. סליחה שאני לא נותן לכם עכשיו לדבר, אנחנו צריכים כבר לרוץ, אבל בקצרה אני אגיד לכם. איך סיפור נגמר? הסכמתי לנסוע לטלוויזיה, אבל כנראה גורבצ'וב נבהל, ולא יודע מה הסיבה אחרת, אבל הם בעצמם ביטלו את המפגש הזה. אז קדוש ברוך הוא החשיב לי את זה כמצווה, של הרוס לראות את זה, וריחם עליי ונתן לי להמשיך ללמוד את מה שאני לומד. אז סיפור הזה שם נגמר ככה. ובבית הכנסת סיפור נגמר בזה ש ככה שם. זה היה שם סקנדל וויכוחים, אתם מבינים שמה שאמרתי להם, ששם זה היום הכי קדוש, יום העצמאות, ויכוחים, ויכוחים, ויכוחים. ובסוף זה נגמר בזה שכאילו, טוב, זהו, נגמר הזמן, צריך ללכת, נגמר שעכשיו, זה מפלט כמו במטוס, כזה קטפולט, אתה צריך ללכת, מה אני אעשה? אז זה נגמר, ויצאתי ורץ אחריי אותו חזן, שאומר לי, שהתווכח איתי כל הזמן, ואומר לי, תשמע, זה כאילו, אתה, בעצם אתה צודק, ואני מסכים איתך וכל זה, ולמה אנחנו כל כך מתנגדים? כי זה עניין חינוכי. אם אנחנו לא נתנגד, אז הם יתערבבו בין הציונים וזה וזה, וכולנו נאבד את הכל. אבל בעצם זה עיקר, אין אידיאולוגיה שמתנגדת לזה. אבל אני רוצה להגיד לך, בינינו, ככה אומר לי, שביום הזה, ביום שלהם, שמה שהם חוגגים שם, מרסטמר, גם שמחים. הם לא מדברים על זה, הם לא אומרים את זה, זה אסור וזה וזה, וזה אבל, אומר, אבל אני חי ביניהם, אני מרגיש את זה. הם גם שמחים ביום העצמאות. וזה על יום הזה נאמר ביום ההוא, כן? זה כבר, אם אחינו חסידי סאטמר כבר שמחים ביום הזה, אז כנראה זה כבר מתקרב לזה שזה היום ההוא. זה השם, זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. קטפולטה.